Ko edito rave di Luca בוודאי מקבל הראש חודש הערות באלף, הערות של הנרות על כל ימי החודש, כי בראש תלוי כל החודש. זה הרי ידוע שאחרי ראש חודש הולך כל החודש. ראש השונה, כל השנה, איך שנראים בראש השונה, ככה נראים כל השנה. לפעמים זה הפוך גם. וייתכן לרמוז מה שמדליקים למד וב נרות, אומר השפת אמת, 36 נרות. שהנרות מאירים למד וב יום, מתחילת חנוכה עד סוף חודש טייבס. מחופי בכיסלב עד סוף טייבס יש למד וב יומים, וזה למד וב נרו שמאירים עד סוף החודש של טייבס. ושמעתי, הוא אומר בשם הסבא שלי, החידושי הרים, כי טייבס מלשון הטבת הנרות. זה לא בחינם שחנוכה חל בחודש טייבס. יש לזה שייכות עם השם של טייבס. רשי בפרשס בראשיס אומר, כי טובוס, אומר רשי, טייבס חוסר. טייבס חוסר זה הטובס הנרוס, אומר החידושי הרים. ויתכן לפרש, כמו שכתוב בספרים, כי ימי טבת הם ימי הסתר, זה כידוע, יש עשור בטייבס, הצום הכי חמור, שכתוב בראשונים, שאם זה היה חל בשבת, אז צריכים לצום בשבת גם כן, רק זה לא חל, אבל אם זה חל ביום שישי, אז צמים ביום שישי בטייבס, זה רק בעשור, כי בעיצומו של יום, אז יש ימי הסתר, לכן הקדים הקדוש ברוך הוא רפואה למכה, שעל ידי הנרות מאירים גם ימי החושך, אילו ואור כי טוב. אז מה כתוב בשפת אמת? זה לא בחינם שחנוכה. אין יונטב, אין שום חג בכלל ישראל שחל בשתי חודשים. אין דבר כזה. פסח זה בניסן, סוכה זה בתשרי, פורים זה באודור, אם זה כן יונטב, לא יונטב, זה ימי שמחו. החג היחידי שחל בשתי חודשים זה חנוכה. אז יש בזה עניין, כי בכל חג שחג בחודש שלו, יש שייכות בין החודש ליומטב, לעצמיות של היומטב. אז אם חנוכה חל בשתי החגים, בשתי החודשים, בחודש כיסלב וטייבס, אז יש לזה שייכות לשתי החודשים. מה השייכות של חנוכה לשתי החודשים? זה לא בחינם חל. עכשיו שמענו מה שספס אמס אומר, טייבס, הטובס הנרויס, זה למד וב נרויס יש בעניין של חנוכה, ומתחילת חנוכה, קפה כסלף, עד סוף החודש זה למד וב ימים, זה מאיר את ימי טבת, שהם ימי אסתר וכו', אבל עם כל זה. חשבתי שהשייכה של חנוכה לשתי החודשים, לכסלף וטבת, זה טייבס כתוב בארי הקודש, שייך לשבט דן. גם במגלה המוקויס כמה פעמים מופיע. אבל לפי ליקוט הארי, שבט דן שייך לחודש טייבס. דן מסמל עבודת יחיד. דן מסמל עבודת יחיד. איך הברכה של ינקי ובינו? דן, זה כמו נוחוש, מסיים לישועתך קיוויתי השם. דן ידין עמו, אומר רשי, כל הנבואה הזאת הולכת על שמשון הגיבור. שמשון הגיבור היה פורש מן הציבור והיה נוזיר. כשאדם הוא נזיר, אז הוא לא בכלל של הציבור. זה עבוד הסיוחיד, עבודת קדושת יחידית. וזה דן יודין עמוי, הולך על מה? על שמשון הגיבור. אמרתי פעם, דרך אגב, מה שייכות דווקא לישועתך קיוויתי השם? מה שייכות בדן לישועתך קיוויתי השם? מה זה? רש"י לא אומר מילה שם. אמרתי פעם, יש וורד של הרבי רבוני מפשיסחה, היום היה הירצת של הבן שלו, היה קדוש עליון הבן שלו, רב אברום, נפטר בגיל צעיר על פניו. על כל פנים, הרבי רבוני מפשיסחה, שהיה תלמידו של היהודי הקדוש, הוא אומר, הוא אומר
שאיזה כללה קיבל הנחש? על גיחונך תלך ואפר תאכל. אז הוא מוצא בכל מקום אוכל, איפה שהוא הולך הוא מוצא את האוכל שלו. יש לו סטייק בכל מקום. איפה שהוא הולך, בגג, למטה, אוף אורתו יאכל, אז מה הבעיה? אמר הרב רבוני מפשיסחי, תשמעו טוב, משל למה הדבר דומה? לאבא שיש לו כמה ילדים, בן אחד, תלמיד חוכם, בר דעת, זה לא הולך תמיד ביחד, יש מדרש בויקרא, תלמיד חוכם שאין בו דעת, נבי לו תוי ואימנו, זה לא כתוב בעיתון שהוא תלמיד חוכם, חזל אומרים שהוא תלמיד חוכם, ועם כל זה אין בו דעת, יכול לקרוא, זה מדרש רבה בתחילת ויקרא, תלמיד חוכם שאין בו דעת, נבי לו תוי ואימנו, זה שיעור נפרד, מה זה הדעת, ילחוס אבדולה, למה תקנו אבדולה בכל נדש, שאם אין דס אבדולה מניין, אומר הירושלמי. יש תלמיד החכומים שהם יודעים ללמוד, אבל ילחות אבדלה הם לא יודעים. הם לא מבדילים. להבדיל בין קודש לחול יכול כל אחד. אבל להבדיל בין קודש לקודש, בין פרק לפרק, כמו שאומרים. מי באמת תלמיד חוכם, ומי רק נוח גמחתמייסס, כמו שאומרים, זה צריכים דעת. לכן קיים תלמיד חוכם שאין בו דעס. חזל אומרים את זה, התחלת ויקרא, מדרש רבי. ובכן האבא הזה היה לו בן שהיה תלמיד חוכם וגם בר דעס. והיה לו בן שלא כך מוצלח. ואבא היה עשיר, ונתן לשתי הבנים פרנסה ברווח. לבן שהיה תלמיד חוכם ובן דעת, הוא אמר לו, אתה כל יום ראשון תבוא אליי, תקבל את הצ'ק לשבוע. כל שבוע תבוא, תקבל צ'ק לשבוע. לבן השני נתן לו צ'ק לשנה, מראש. אמר הבן התלמיד חוכם, אבא, למה אני צריך לבוא כל שבוע, והוא מקבל לשנה שלמה? הוא אומר, אתה לא מבין, איתך יש לי מה לדבר. אז אני, טוב, אני רוצה לראות לך כל שבוע. איתו מה אני אדבר? אין לי מה לדבר איתו. אז שיקח לשנה, ואני לא רואה אותו יותר. אמר הרב רבוני מפשיסחי, נחש, יש לו אפר בכל מקום. יש לו אוכל בכל מקום, אבל שולחים אותו ואתם לא רוצים לראות אותו. זה הכלל של הנחש. אז באה התורה ואומרת, דן אמנם דומה לנחש, אבל אני לא כמו נחש. לשעוז חוקי ויסי השם. אני כן רוצה שייך יסי בקודש ברוך הוא. אני כן רוצה, זה הפשט למיתו של תוירו. לשעוז חוקי ויסי השם. אם שאני דומה לנחש. אני רוצה שייכות עם הקודש ברוך הוא. מי שרוצה שייכות, הקודש ברוך הוא יש לו גם שייכות איתו. אז אני אומר ככה, דן מסמל עבודת יחיד. מסמל עבודת יחיד, שמשנה גיבויר, נזירוס, כמו שאמרנו. דן מאסף כל המחנויס, כל הנכשולים בכו. למה הוא קיבל את התפקיד הזה שהוא מאסף כל המחנויס? כי היחידים האלה ש... יצאו מן הכלל שהענן פלט אותם, הוא מחזיר אותם לציבור. למה הוא? כי הוא מבין בעבודת יחיד. זה לא ברוך השם כולם, יש יחידים, יחידי סגולו עם מרכאות, שפורשים מן הציבור. אז העבודה של דן להחזיר אותם פנימה, זה עבודת יחיד של דן, זה חודש טייבס. זה הטוב הסנירה שלפי הרמב״ם, הטבת נרו קשירה דווקא בכהן. הדלוקו כשרה בזהר, ידוע רב חיים בריסקיה, בלחוס ביאס מקדוש, פרק תסע לוחו זין, פשט ברמב״ם, וגם ברייבד, שאומר שרק כאילו בדעיבד, אבל הטבת הנרות זה אבוידו, גמרא ביום חוב דלת, הדלוק אליו אבוידה, כשר בזהר. אוקיי, חוידש כיסלב, רבו ישראל שייך לשבט בניומין, לפי הסדרים של השבטים, זה שייך לשבט בניומין. מה זה בניומין? בניומין זה אבוידס ציבור. איפה? הגמרא ביומי יוד בייס, רצועה יוצאת מחלקו של יהודו ונכנסת בחלקו של בניומין. חויפה פולוף כל היומים, הגמרא ביומי יוד בייס. בניומין בייס המקדוש של כל כלל ישראל מונח בחלקו של בניומין. הוא אחרון השבטים, אבל שם מונח בית המקדוש, שעיני כל כלל ישראל נשואות לזה. זה שבט בניומין. חנוכה מסמל שתי הדברים. עבודת יחיד, החשמונאים גם היו יחידים, מעטים ביד רבים. היו יחידי סגולה, וניצחו, זה היה נס, יחידים.
מה הוורד של עבודת יוחיד? יש כאלה שבאים אליו ואומרים לו, אולי תעשה משהו בשביל הקהילה. אומר, מה אתה רוצה ממני? מה אני? מי אני? פה פתאום הוא ענב. פה פתאום הוא ענב, אבל אם ידרכו עליו, אז הוא יקפוץ עד הרקיע השמיני. פה הוא ענב, פה אין לו מה לעשות. הוא לא מבין שאדם אסור לו להתייאש מעצמו, וצריך לדעת שכל עבודת יחיד ויחיד יכולה לפעול לכל הכלל כולו. זה מסמל שבט דן, מאסף לכל המחנויס. יש עניינים של עבודת יחיד, לא צריכים להתייאש חס ושלם. לכל יחיד ויחיד יש עבודה מיוחדת. כשם שפרצופיהם אינם דויים, אם כך דויסיהם אינם שובויס, כל אחד סיפור יראה, אבל יכול לעזור לכלל. חשמונאים גם היו יחידים. מצד שני, חנוכה מדליקים את שמן, הפח השמן. מאיפה השמן בא? מתרומס אלישקו. תרומס אלישקו שייך לכל כלל ישראל. עבודת ציבור. זה שייך לכל הכלל כולו, תרומת הלשקה. משם בא השמן, בזה נעשה הנס. אז יוצא שחנוכה שחל בכיסלב ובטייבס מלמד שיהודי צריך לדעת שמה? מחד אבוי דס יוחיד, לא להתייאש ולא להחזיק את עצמה. אני תמיד טוען, אין מידות טובות או מידות רעות. זה לא כמו שאומרים, יש מידות רעות. אותה מידה שלא במקומה היא מידה רעה. ענבה, יש לך יותר טוב מענבה, עקב ענבה יראת השם. אבל מה אומר שמואל הנובי לשאול המלך? אם קטן אתה בעיניך, רוי שיפטי ישראל אתו. מה אתה משחק לי פה הנובי? אתה מלך. שמעתי את כל העם וכו'. מצד שני, פרשת השבוע, יוסף, פרו, אני אמרתי, רוצה להכניס ביוסף גייבה. שמעתי עליך, לימויר, תשמע חולוים לפטור אויסוי, שמעתי עליך שאתה מומחה בחלוים אויס, שכל חלום שאתה שומע אתה פותר, אומר לו בלודאי, מבלודאי, אלוהיקים יענש לו עם פרוי, הוא הנובה, זה הנובה ממקומו, אבל הנבה שלא במקומה, קנאה, קנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל אם אחד מקנה בוולבו שיש לשני, זה מוציא את האדם מן העולם, קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אמרתי בה, מה זה מוציאים את האדם מן העולם? זה לא אדם שהולך על שתי רגליים, זה קנאה שהולכת על שתי רגליים, זה תאווה שהולכת על שני רגליים. אבל מצד שני, קנאת סופרים, אז כל מידה ומידה במקומה היא צודקת והיא נכונה. שלא במקומה, אותה מידה מוציאה את האדם מן העולם. לכן כל יחיד ויחיד אסור לו להתייאש מעבודת היחיד. מצד שני צריכים שייכות לציבור. אפילו אז בזמנם, כשברוך עשה את הנס, היו הרבה מתייוונים, לא כל כך הרבה, אבל היו מתייוונים. אבל כוח הציבור עזר שכשברוך עשה להם את הנס, אפילו שהיו מתייוונים, כי הקדושה של ציבור. ואמרתי פעם, יש בארי הקדוש צירופים לכל חודש וחודש. צירופים לכל חודש וחודש. הצירוף של חודש טייבס, גדלו להשם איתי ונרוימו שמו יחדוב. להשם זה יוד קי, יוד. איתי בסוף זה יוד. גדלו להשם איתי ונרוימו זה היי, שמו זה ווב. יוד קי ווב קי. זה הצירוף שמופיע בסידורים, זה מודפס בהרבה סידורים, במוסף של ראש חודש. לא יודע אם בנוסח ספרד, אבל בנוסח אשכנז, וגם בספרדים, בחסידים זה מופיע. אבל זה הכל המקור, זה ליקוט הארי, זה מארי הקודש, זה לא איזה מישהו שחיבר את זה. מה זה היום? מה הוורד של הצירוף של חודש טבת? גדלו להשם איתי ונרוי ממושמו יחדוב. מה זה? אמרתי פעם ככה, יש ספר שנקרא מכתובת תוירו, שחיבר אותו הרוגת שובר, בעל צופנת פניח. יש ספר שנקרא מכתבי תורה מאדמור הזקן מגור, רב אברהם מורדכי, ספר קטן, מכתובת תוירו. ויש ספר יותר גבוה קצת, שחיבר הרוגת שובר, בעל צופנת פניח, היה גן הגויינים, רבי יוסף רזין. אז הוא חיבר ספר שנקרא מכתובת תוירו, יש שם בסימן ממתת, דבר מעניין, הוא מביא מהמוירה נבוכי, מהרמב״ם,
בלשון, אני לא ראיתי זה היום, אבל נראה לי שאני זוכר קצת הלשון, והרב המוירה לאג, אני אומר לכם כמעט הלשון, לאג לאלה שאומרים שגם אחרי הציבור היחידים נשארים. מה הוא מתכוון? אז הוא מבאר את הלשון שהרמב״ם אומר, ומה הרמב״ם מתכוון? מה הוא לאג? למי? יש מחלוקת במשנה בברכות ממתת עמוד ב' בין רבי יויסי לרב עקיבא, כשמזמנים, אז כשמזמנים שלושה, נברך שאכלנו משלו. כשיש עשרה, שבעה אוכלי פת, אומרים נברך אלוקינו שאכלנו משלו. כשיש מאה, כשיש אלף, כשיש 10,000, בא רבי יויסי ואומר, הכל לפי רוב הקהל. כל ציבור וציבור יש לו נוסח אחר. אלוקי ישראל, השם צבוקויס, מופיע במשנה, ממתת עמוד ב'. רבי עקיבא אומר לו, כיוון שבציבור בעשרה אומרים אלוקינו, אז אם זה 100 או 1,000 או 10,000, אותו ציבור. מה המחלוקת? אומר הרוגד שובר, דובר ניפלו. כשיש 9 איש ו-1,000 חמורים, אין מניין. נכון? צריכים עשירי, עשירי קוידש. אבל כשיש מניין, אז המחלוקת של רב עקיבא ורב יויסי, האם הציבור בלשון, הייתי אומר בלשון שמופיעים בישיבות, אבל זה בעצם כתוב ברישוינים, החפצה של ציבור מבטל את הגברה. היחיד לא נכרה, לא נחשב. ברגע שיש ציבור זה עולם אחר. אמנם העשרה, כל יחיד ויחיד עוזר שיהיה ציבור, בלעדי זה אין ציבור, אבל אחרי שיש ציבור אין יוחיד. זה בטל. זה המחלוקת בין רבי יויסי לרב עקיבא. רבי יויסי אומר, לא, היחידים נשארים, אז אם יש 10, אומרים אלוקינו. אם יש 100, צריכים להתחשב ב-100, אז אומרים אלוקינו. אם יש 1,000, אומרים צבוקויס. אם יש הריבו, לפי הציבור, זה לא מתבטל. זהו כוח ציבור, אבל היחידים נמצאים. אלה שיצרו את הציבור נשארים. רב עקיבא אומר, לא, רבותיי. ברגע שיש 10, אין יוחיד. אז אם יש 100 או 1,000 או 10,000, הנוסח נשאר אותו נוסח. למה? כי ברגע שיש ציבור, היוחיד שיצר את הציבור לא קיים. החפצה של ציבור מבטל את היוחיד. נפלא מועיד, להלוכו נפסק בשולחן אורך ככה. ודאי, הלכה כרב עקיבא. אני עוד הוספתי רב עקיבא לשיטוסו, ישמעו טוב. רב עקיבא לשיטוסו, שלא כתוב בה מכתובת תוירו. אני אמרתי איפה זה כתוב, סימן ממתת, נתתי את הכתובת, אפשר לבדוק את זה. אני אומר, יש גמרא בברוכס למד א', שהגמרא אומרת, וכך היה מנהוגוי של רב עקיבא. כשהויו מספלל עם הציבור, הויו מקצר והוי לך מפני תוירך הציבור. כשהויו מספלל בינו לבין עצמו, אדם מוצא אותו בזווית זו, ואחר כך בזווית אחרת. וכל כך למה? בכלל ישתח וקרות. זה רב עקיבא לשיטוסוי. רב עקיבא אומר כך, אני מציבור יש דרך ארץ. כשאני מתפלל לבד, אני קופץ מפה לפה, תמצא אותי בכל המקומות. אבל כשיש ציבור, אני נשאר על המקום. ולא זז. למה? כי ברגע שיש ציבור, אני לא קיים. אז זה רב עקיבא לשיטוסוי, נפלא מועיד. רב עקיבא סובר שלא משתנה הנוסח, כי ברגע שיש ציבור אין יוחיד. אז לכן הוא גם, אני רגיל לומר, רבותיי, אני הייתי בז'נבה רב הראשי 46 שנה, אני לא נולדתי אתמול. הראשון הציון עוד לא הגיע, אבל הייתי בדידות עם להבדיל ברכיים ממור אביב, שמזכיר אותי הרבה בספרים. ביביע עומר, ברחב ידעס, מופיע הרבה הספרים שלי בארסורים, לא פעם אחת. אם יהיה לכם דולר על כל פעם שמופיע, יש לכם קצת. ובכן, מה אני רוצה לומר? אני רואה הרבה פעמים, יש לי פה בית הכנסת, בצל החוכמה בירושלים, אני רואה תלמידי חכמים, ואני כותב בספר שלי באחד המקומות, אתה לא יודע איך להתנהג. אני אגיד לכם דוגמה. יש הרבה שהולכים מתמיד החכום, הוא הולך בצד ימין. הגמרא אומרת בחולין, הוא הולך לימין תמיד חוכם, בור ועמורץ.
מה אתה הולך? אם יש שניים, אז הגדול בימין, והקטן בשמאל. אבל אם אתה הולך לבד, לך בצד שמאל. אם אתה הולך בצד ימין, זה נגד גמרא מפורשת. אז אתה מכריז. עוד דוגמה אגיד לך, יש הרבה אצלנו, לא יודע מה זה נוסח בספרד, ואחינו הספרדים, בתענית ציבור שקוראים ויחל, אוקיי? אז יש פסוקים שחוזרים, שוב מחרון הפרח, אומרים בקול. יש הרבה תמיד אחרים עם מפרק, ראש השיבס, שעולים לתורה, וכשהשליח ציבור, כל הציבור אומר, שוב, מחרוי נפחו, ונוחם על העולם מחו. הוא גם אומר, כתוב בהלוכה שאתה צריך לשתוק, אתה תגיד שהבלקורי יגיד. דברים שעושים בציבור צריך להיזהר. למה? כי יש אחד שכן יודע את ההלוכה, ועורך שאתה מתנהג, יודע שאתה מורץ גומור. לא יעזור לך כלום. מה אני מתכוון? אני רואה הרבה פעמים, נכנסים לבית הכנסת, ועל יד הדלת הוא נשאר ומתפלל. שם הוא עומד, 18 ודומה. כתוב הלכה מפורשת במחבר, בסימן צדיק א', כתוב במחבר, שיכנס שתי פתחים. אומר המחבר, יש בזה כמה פשטים, מה זה? האם זה רק הליכה של שני פתחים, או האם זה זמן של שני פתחים? ואומר המחבר שם דבר שלא מופיע הרבה פעמים, וצורך לא חוש לכל הפירושים. כך אומר המחבר. מה אתה עומד על יד הדלת? רב עקיבא התחשב בציבור. כשהיה מתפלל בציבור, אז תראה ציבור, אתה לא נותן למישהו להיכנס, אתה לא נותן למישהו לעבור, כי אתה אומר 18 והוא לא יכול לעמוד. מה זה? כנס פנימה, מה אתה עומד על יד הדלת? דברים שעושים בציבור צריך להיזהר. ובכן, זה היסוד הראשון שכתוב ברוגות שובר. שמה? שאחרי שיש ציבור, אז דוסי דוס. אז אתה מתבטל לציבור. זה כתוב גם ברבי יוסף אנגל, שמעתם רבי יוסף אנגל. שחבר לקח טוב, אתון די רייסה. יש לו ספר שנקרא קונטרס גבור השמוינים. קושייה אחת עם 80 תירוצים. שם באות למת חט, הקושייה שלו מפורסמת. יש גמרא בזבוח עם ממזיין, שרב לזה בבידו אומר שגם בעלים מפגלים בקורבן. כי רגיל פיגול זה כהן, חוץ לזמנו או חוץ למקומו. חוץ מרשי בו בקמת דפי עמוד א', שאומר שפיגו זה נקרא שלא יהיה לשמו, וזה רשי קשה, חסם ספר, יש תשובה על זה, פני ישוע, שמצוין בצד שמקובצת וכו'. אבל סתם פיגו זה שחוץ למקוימוי, חוץ לזמנוי. בחוץ לזמנוי חייבים קראת אם אוכלים את זה, חוץ למקוימוי יש רק לב, אבל אין הקורס, אבל זה פיגול. אז כרגיל הכהן, זה סוגיה בגיטי נון ד', כהנים שפיגלו במקדש. רב לזר ברבי יהודה לומד שגם ביילים מפגלים בקורבן. הבעל הבית יכול גם לפגל. אז הוא שואל, איך מועיל קורבן סוטה? מה מועיל כל הקורבן סוטה? היית תפגל בקורבן, ממילא המים לא יבדקו. אז אחד התירוצים שהיא לא בעל הבית, הבעל הבית זה הבעל שמביא אותה, הוא הבעל הבית, לא היא בעל הבית. יש תוספות בבוא מציא, קוף ד', בוא מציא, לא בזבוחים. בוב מציא שצוות אומרים שבעל חייב בקורבנות אשתו, אבל רק בקורבנות שהיא חייבת, כמו יולדת, או צרת, או מה שלא יהיה, אבל לא בנדרים נדבות. הוא אומר תוספות סברה פשוטה, יום אחד הוא לא יחייך כמו שהיא רוצה, אז תגיד לו אלף בהמות לבית המקדש. תרושש אותו! דורם לדובס, את תביא. אבל קורבנות שחייבת, זה חייבה. זאת אומרת, יש שם ספר בנדורים דף ד' עמוד בייס, שזה מונח בתנאי כסובה גם כן דרך אגב. אז על כל פונים, אומר הרבי יוסף אנגל שם באות למד זין, אומר ככה, וכי יעלה על הדעת של הדעה שבלים מפגלים בקורבן, רבי יוסף בידה בזבוח עם ממזיין, אז בכל קורבן תמיד של שחר, שזה קורבן ציבור, היות ולכל אחד יש חלק בזה, שמן של נרות, זה בא מתרום הסלישקי, אז כל אחד יכול לפגל כי יש לי חלק? אומר, לא, ברגע שזה ציבור, אתה לא קיים. זה היסוד של הקדוש ברוך הוא שובר, זה הלוכה. גם ברבי יוסף אנגל אומר את זה. בשלמה שניים שותפים, הוא אומר, עם ראובן ושמעון שותפים, אז כל אחד מהשותפים יכול לפגל, כי הוא בא לבית. הרן בריש השותפים בנדורים, איך שותפים נלמדת שבכל פרט ופרט הוא שותף. אבל ברגע שיש עניין של ציבור, אז היוחד לא קיים, אז לא שייך. אף על פי שזה בא מתרום עשה לישקה, אף על פי שזה בא מתרום עשה ציבור. אבל הציבור, את היוחד לא יכול. עבורת הזה כתוב רבו ישראל. הרן ימשיך עוד 5 דקות. לא הבנתי. אם אתה רוצה או לא רוצה, אני אמשיך. ימים עלי במלך תוסיף, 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 תוס
אני אוכס כבר בסוף, אבל בסדר. בוא נתדב על קישלן שיבין מהסוף את ההתחלה. כבוד הראשון לציון הגאון שליטה, ברשות הרב, אמשיך עוד ואסיים. אנחנו אוחזים באמצע שהסברתי בקיצור נמרץ שהחג היחידי שחל בשני חודשים זה חנוכה, אין עוד חג כזה. פסח זה בניסן, סוכה זה בתשרי, פורים זה באודור, חנוכה חל בכיסלו ובתיבס, אז לא בחינם. סימן שיש לכל חודש עבודה שייכת לחג. הסברנו שזה נגד שבט דן ושבט בניומין, עבוד הסיוכית ועבוד הסיבור. אני עופר בסיום, אמרתי שהצירוף של החודש, גדלו לשם איתי ונרום ושמו יחדו, זה הצירוף של חודש טייבס. אז מה הצירוף? אז הבאנו את הרוגת שובר, ואמרתי לכם את רבי יוסף אנגל עכשיו, זה גם כתוב בנועם אלימלך. אני תמיד אוהב לעשות שלום בין החסידים לליטוויקס, בין האשכנוזים לספרדים, אצלי אין חוכמות. מישהו המורץ פה הוא המורץ פה, מישהו למדן פה, למדן פה. מי שיודע ללמוד נועם אלימלך כמו למדן, יודע ללמוד רב שימן שקופ. מי שלומד כמו המורץ, רב שימן לומד גם נועם אלימלך כמו המורץ. זה לא סתירן. זה תוירו אחס. אז אמרתי ככה, הנועם אלימלך פרשס דבורים, בהתחלת פרשס דבורים אומר כזה לושן, הוא אומר, כשאדם פוגע בעבר מסוים, איך הוא יכול לקיים מצווה בעבר הזה? העבר הזה פגום. אחד נתן סתירה לשני חס ושולם. הסותר לו אוש לחברו, כי נושא לו איש לאיש לשכינו. וכו' וכו'. כן? אני אמרתי פעם, יש תוספות ביבמות, פשוט הרב, דף זין, זין המודל, ביבומס, לא בקסובס. כתוב ביבומס בתייסס ככה, שכהן שהרג את הנפש לא יכול לסוק אפיו, כי אין קטגור נעשה סנגור. נפסק בשולחנו, בלחוס ניסו את כפיים, אבל תוספות מביאים את זה ביבומס דף זין. שואל אחידה, אחידה שואל במקום, שואל אחידה בספרו, הוא מביא את זה בשם מישהו, לא זוכר עכשיו את שום, לא ראיתי זה היום, שהוא אומר, הגמרא אומרת בראש השון לחובוב, שהדין של אין קטגור נעשה סנגור זה רק בעבודות פנים, אבל לא בעבודות חוץ, ניסיות כפיים זה עבודות חוץ. שופר אומרת הגמרא, כל השופרות קשרים חוץ משל פרה. למה? כי אין קטגור. שואל גמרא, הרי זה עבוד הסחוץ? אומרת אמרה, כיוון דלזיקורן קוסק לפנים דומי. אז זה עבוד הספנים. בגדי חוישן, הוא לא נכנס פנאי פנים, אבל לא בעבוד הסחוץ. אומר אחידו, תירוץ למדני ביותר. אומר ככה אחידו, מתי הגמרא אומרת בראש השונה שאין קטגור, נעשה סנגור, זה רק בעבוד הספנים ולא בעבוד הסחוץ? כשזה מזכיר את העגל. וכי השופר של הפרה זה העגל הזוב? זה מזכיר. החוישן שיש שם זוב זה העגל? זה מזכיר רק את העגל. איפה זה מזכיר את העגל? שם זה רק בדפנים. איפה שזה העגל עצמו, החפצה, אתה באותו יד הרקת מישהו ואתה רוצה לסוק הפיים? שם אפילו אם זה בבית הזכות זה קיים, אומר אחידו. אז אני שואל רבו ישי, אנחנו נכנסים לבית הכנסת ואומרים, מה תויבו הולך או יעקב? שנייה לפני זה דיברתי לו שנורא באותו פה. אין קטגור נעשה סנגור, לא מצאנו, הוא מדבר דבורים בטיילים. אני דרך אגב אמרתי פעם, יש מאמר בגמרא ביומי יוטס עמוד בייס, ודיבר תובום ולא בדבורים אחרים. אפילו אור החיים הקודש, שמציין את הגמרא הזאת, היא מביא את הלשון ולא בדבורים בטיילים. אין מאמר בשס, לא בבבי, לא בירושלמי, ודיבר תובום ולא בדבורים בטיילים. אין כזה מאמר. יש מאמר בדבורים ולא בדבורים אחרים. הם כולה, ודאי שהפשט הוא ככה, אבל לא כתוב בגמרא דבורים בתהילים. מי מדבר דבורים בתהילים? אתה יודע מה אמרתי? הוא מדבר בלימוד. הוא כן מדבר בלימוד, אבל לא מדבר לעניין, אז זה דבורים אחרים, זה גם דבורים בתהילים. הראתי לרנן, הוא מדבר בלימוד. שואלים אותו מה שאומר, זה טיס ביבומס, לא מתחיל. ואם כן, זה לא הפשט שם. זה דבורים אחרים, זה גם דבורים בתהילים. יש תוספות בטייניס, יהודה מודבייס. יהודה מודבייס בטייניס. תוספות אומרים לגבי אליהו הנובי ואלישו שנפרדו, רכב אש וסוסים, שניים שהולכים ואין ביניהם דיבותיהם, ראויים שיסורפו, אומרת הגמרא. לומדים את זה מליהו הנובי ואלישה. אומר תוספות שם פלא פלואים, אומר תוספות שם בטייניס יהודה מודבייס, איסה במדרה שהויו מדברים דבורים בטיילים. אתה שומע? מדברים על אליהו הנובי ואלישו, וזה לא שכתוב בעיתון, איסה במדרש, ואם תוספות לא אומרים, רק תוספות לבנם אומרים, זה גם, איך אפשר להבין את זה?
ובפרט שכתוב שהוא ביקש פי שניים ברוחחו. הוא ביקש פי שניים, זה דבורם בטיילים. שאלו את הבריסקירוב פעם בזה, זה מודפס המייסי הזה. יש ספר לבריסקירוב, אני לא לוקח אחריות, אבל שם זה כתוב. ראיתי שמה, שלא יודע. כתוב שהבריסקירוב שאלו אותו, מה זה? מה פשט? אליהו ואלישו, פי שניים ברוחו, אל קבולה. אז הוא אמר את זה ביידי, זה נשמע יותר טוב, אבל נתרגם לעברית. אתה לומד אבאי ורובה דגמרה, ארסט, חוץ מזה, דבורם בטיילים. זה מתאים, יש נשיא וסע קוידה, יש נשיא וסע משפוט, יש כל מיני. אבאי ורובה, זה נקרא שעה, זה נקרא גמרה. אתרים אחרים, זה דבורם בטיילים. ככה אומרים, זה מודפס המייסי הזה. נחזור לענייננו, בדבורים אחרים. אז אני אומר, אתה מדבר דברים אסורים, לא רק דבורים בטיילים. אתה מדבר לא שנורא, אתה מדבר שקרים, דבר שקרים לא יקרון, ואתה אחר כך מתפלל, אין קטעיון הזה, מה תענה לי, זה אבוי דס חוץ, אבל זה החפצה עצמו, זה כמו ידי הכהן, כמו שחידו אומר. עכשיו אפילו אם זה לא, זה לא רק מזכיר את העגל, זה העבר עצמו, אז איך תקיים את זה? אז על זה עומד הנויה מלמלך פרשס דבורים, והוא אומר, הנויה מלמלך פרשס דבורים, אני מסיים, אומר ככה, תשתייך לציבור, איפה שיש ציבור, אין חטא ואין פגע ואין אובוין. לכן הוא אומר, בלשם ייחוד קודש בריך, הוא אומרים, בשם כל ישראל. מי אתה שדבר בשם כל ישראל? בקושי אתה יכול לדבר בשם עצמך, אתה מדבר בשם כל ישראל. מה זה לשם ייחוד בשם כל ישראל? אתה מדבר בשם כל ישראל? אומר הנועם למלך הפשט, הוא לא שהוא מדבר בשם כל ישראל, הוא משתייך לציבור. נו, אומר הנועם למלך, אבל לכאורה הוא יוצר את הציבור, היחידים הרי יוצרים את הציבור, אז מה הרווחנו? אומר הנועם למלך, ברגע שיש ציבור אין יוחיד. זה הוורד של רבי צ'ובר ברב עקיבא, זה הוורד של רבי יוסי ונגל, זה כתוב בדרוש שרן, זה כתוב במערל. רבו ישי, אני מסיים. יש שתי עבודות בחנוכה, עבודת יוחיד, כמו שאמרנו, החשמנים גם היוחידים, ועבודת ציבור בא משמן שבא מתרומה סלישקו. אבל הצירוף של החודש, גדלו לשם איתי, ונרוי ממו שמו יחדוב. זה עבודה. להיכנס לציבור ואז תשכח מעצמך. תרשו לי לומר דבר אחד, להבדיל בין חיים לחיים, הייתי בשיא הידידות עם מרן גאון הגאונים, לא בגלל שאני יושב פה, אני כבר לפני 50 שנה אמרתי את זה, גאון הגאונים, גאון ישראל והדורי, כמעט ולא קם דבר כזה. רבינו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקודש לברוך לחי, אוי למבו. הוא היה, מלבד גאונותו צריך ראיות, מסתכלים רק בספרים, הרי כל רז לא אניס לי, ממש! ואלה טענו שאין אבונה, אין אבונה, להם יש אבונה. לא מתחילים להבין מה שכתוב שם. שהיה גאון ישראל, אין מה לדבר, אבל הוא הדאג לציבור. הרי לא לחינם היום רואים את הפירות, הציבור. הוא דגל בעניין הזה של גדלו לשם איתי ונרוי ממו שמו יחדוב, ביחד. אבל באיזה תנאי? בתנאי שאם שאתה יח לציבור, תשכח מעצמך. הלוך הקירה בקיבה שבזימון לא משתנה, כמו שאמרנו, נשאר אותו נוסח. הלוך הקירה בקיבה, רב קיבה לשיטו שגם הוא בציבור דאג, רק ביחידות הוא קפץ מזווית לזווית, אבל כשהוא התפלל בציבור, התפלל בשקט, בנחת, ולא על יד הדלת, כמו שאמרתי. לא הפריע לציבור, זה רב עקיבא, וככה נפסק בשולחן אור. נפסק בשולחן אור בלחש בלי חסם אוזן, שבעניין שבלי חסם אוזן אין שום שינוי, ונפסק בשולחן ברמב״ם גם כאילו חש תפילה, שכשהביא איסטוס, שצריכים לכנס שני פסוחים, ונפסק בשולחן אור, וכל הדברים האלה קיימים. כי הלוך היא שברגע שיש ציבור, ואתה שייך לציבור, וזה אומר הנועם אל המלך. פגעת בעבר? אם אתה נשאר יוחיד, קשה לתקן את זה. כמו שאמרנו, אין קטגל זה זה, אם זה החפץ עצמו. אני אספתי דבר ואני מסיים בזה, רבו ישי. אמרתי, לכן טוב לקבוע שיעורים לפני התפילה. הלא כל דבריי כאש נאום השם, אז לפני שמתחילים להתפלל, מלבנים את הפה. עומדים תוירה, איזה ליבון קל, תלוי מה אתה לומד. אתה לומד חוק, אתה לומד זבוחים, אתה לומד טיירס. תלוי מה אתה לומד ותלוי איך אתה לומד. אבל ליבון קל יש פה. הלא כל דבריי כאש נאום השם. אז לפני שאתה מתחיל מה תויבו. והבן הראשון לציון הגאון הגדול, רבינו יצחוק יוסף שליטה, הולך בדרכי אביו. הרי רק לאחרונה שמענו את כל ה... כל אחד הזה, זה לא סוד, אה? הולך, איך כתוב, הולך אחרי, לא, הגע לסוד. כל אחד יודע, אלה רוצים פה לעקור כל דבר. ומי עומד? ומי עומד
בציבור וצועק, גדול השמיתי ונרוי משמו יחדוב. זה כבוד הרב שעומד. גדול השמיתי ונרוי, כי הוא מבין מה זה כוח הציבור. הקדוש ברוך הוא יעזור, יירו עינינו וישמח לבינו וסוגה נפשנו בביאס הגואל, אמן.